טוב, אז צהריים טובים לכולכם. נחמד לראות אתכם. שוב, אלה שיש להם מצלמות, אתם מוזמנים לפתוח. אנחנו מדברים היום על יוגה, על הפילוסופיה של היוגה, על מדיטציה, קשר ביניהם, איך הדברים מסתדרים. ננסה גם לעשות כך ביחד מדיטציה, למרות שיכול להיות שחלקכם עושים טכניקה מסוימת, אחרים לא עושים בכלל וכן הלאה. אבל לפני שנתחיל לדבר על יוגה, לפני שנתחיל לדבר על מדיטציה, בואו נדבר קצת על המקור של היוגה, המקור של המדיטציה, מהיכן כל הידע הזה הגיע אלינו. הידע הזה הגיע לנו מהודו, ממסורת שנקראת המסורת הוודית. הפירוש למילה ודה זה ידע, אבל לא מדובר כאן על איזשהו ידע אינטלקטואלי שאנחנו לומדים בבית ספר או באוניברסיטה או שאנחנו קוראים בספרים, אלא על ידע טהור שהגיע לאנשים מוארים שנקראו רישים, שחיו בהודו בתקופה הקדומה. הפירוש למילה רישי זה רואה, ואותם אנשים מוארים, הם היו במצב עמוק של מדיטציה, ובגלל שהתודעה שלהם הייתה פתוחה לגמרי, הם זיהו מתוך עצמם, הם חוו מתוך עצמם את הצורה, את המכניקה שבה חוקי הטבע פועלים. בטבע יש חוקים, הטבע לא פועל לא סתם. אז במדע המודרני אומרים, אוקיי, יש חוקים של מתמטיקה, יש חוקים של פיזיקה, מגלים חוקים דרך חקירה אובייקטיבית. פה הרישים הוודים חקרו את התודעה שלהם, חקרו את העצמי הפנימי שלהם. הם היו במצב תודעה גבוה, הם זיהו מתוכם צלילים, מנטרות, שמבטאים את הצורה שבה הטבע פועל, את חוקי הטבע, והם נתנו לזה ביטוי מילולי, אלו המזמורים הוודים. עכשיו, הוודה זה תחום אדיר של ידע. יש כ-40 היבטים של הספרות הוודית, של הידע הוודי, שבאמת מכסים את כל התחומים של החיים. אבל בגדול מדובר כאן על חוקי טבע, איך הטבע פועל, ואיך החוקי טבע האלה מתבטאים בכל מיני תחומים של החיים. אז יש ודות שמדברות על הנושא של בריאות, זה איורוודה, יש ודה שמדברת על אסטרולוגיה, זה ג'וטיש, יש ודה שמדברת על יוגה, זה על יוגה סוטרה של פטנג'לי, זה אחת מהאופנגות, נדבר על זה בהמשך. בגדול, אנחנו מדברים פה על ידע שהוא נחשב בהודו לידע נצחי. בהודו נהוג לומר שהוודה היא ניטיה הפרושיה. מה זאת אומרת? ניטיה, פירוש המילה ניטיה, זה משהו נצחי. הפרושיה זה אומר שזה לא מדובר פה באיזושהי אינטליגנציה אנושית. זה איזשהו ידע שהוא לא קשור לאינטליגנציה אנושית, ידע טוטלי. אם אני אתן איזה דימוי שאולי יסביר יותר קצת מקרוב מהי הוודה, זה כמו שאם יש לנו מבנה גדול, אנחנו מסתכלים על מבנה ענקי, אז לפני שבנו את המבנה הזה, היה איזשהו תוכנית מתאר, איזושהי תוכנית ארכיטקטונית שעל בסיסה המבנה הזה נבנה. ואפשר לומר שהוודה היא תוכנית המתאר הקוסמית של הבריאה. אותם חוקי טבע שבאים לידי ביטוי בכל מיני רמות של הבריאה, אלו בעצם המזמורים הוודים. אז הרישים הוודים דיברו על כך שבבסיס של כל מה שקורה בטבע, יש איזשהו שדה אינסופי של אנרגיה, שדה אינסופי של אינטליגנציה. ובהיבטים שונים של הספרות הוודית קראו לשדה הזה בשמות שונים. אם אנחנו מדברים על יוגה, בספרות של היוגה מדברים על הפורושה, איזו הוויה טהורה בלתי מוגבלת שנמצאת בכל נקודה בבריאה. באופנישדות מדברים על הברמן, שוב איזו הוויה נצחית בלתי מוגבלת, אינטליגנציה אינסופית, אנרגיה אינסופית, תודעה אינסופית שנמצאת בכל נקודה בבריאה. שוב, זה נשמע אולי אבסטרקטי, אבל אם אנחנו חושבים על המציאות שאנחנו חיים בה, זה לא כל כך מופשט ומוזר, כי אנחנו מסתכלים בטבע, אנחנו רואים שבטבע יש אינטליגנציה, יש סדר, נכון? אם אני זורע זרע של עץ תפוחים ואני משקה אותו, אני מקבל תפוחים ולא אגסים. אם אני מתבונן בתנועה של הפלנטות, אני רואה שהיא תנועה מסודרת, ניתן לצפות אותה מראש. האדם גדל בגיל ולא קטן בגיל, עונות השנה מתחלפות בצורה מסודרת, יש בטבע אינטליגנציה ואנרגיה אינסופים. ובכל המסורות, בכל התרבויות, לא רק בהודו, דובר על כך שיש שדה אינסופי של אנרגיה ואינטליגנציה. אז בסין העתיקה קראו לזה דאו, בקבלה מדברים על האינסוף, אפלטון דיבר על אידאת הטוב,
ושוב, בכל המסורות דיברו על כך שיש איזה שדה אינסופי של אנרגיה ואינטליגנציה. מה שהכתבים הוודים מדגישים, שאותה אינטליגנציה אינסופית שנמצאת בכל נקודה בבריאה, היא נמצאת גם בתוך כל אחד מאיתנו. ובעצם כל המטרה של היוגה, שזה היבט מעשי מאוד שנודע במשך השנים, צבר פופולריות במערב, זה להביא את האדם להתנסות בתוכו, באותה אינטליגנציה אינסופית שמסדרת ומכוונת ומארגנת את כל מה שקורה שם בטבע. זאת בעצם המטרה האמיתית של היוגה. אבל לפני שניכנס לזה, לפני שנבין איך היוגה ממליצה לנו לעשות זאת, בוא רגע נבין איך הוודות מתייחסות לקיום האנושי. איך הוודות מתייחסות למה שעובר עלינו בחיי היום יום. אני עושה עכשיו הכללה, כי בתוך הספרות הוודית, בתוך הידע העצום הזה, יש גישות שונות, אבל בגדול אני אתן עכשיו איזו תמונה כללית שכמעט כולם מסכימים איתה. הרישים הוודים אמרו שכשאנחנו מסתכלים באדם ובצורה שהוא מתפקד בחיים, במצב רגיל, האדם בעצם נמצא במצב של בערות. מדוע בערות? אנחנו פועלים בחיים, ואנחנו הולכים לאיבוד בתוך החוויות השונות. זה כמו שאנחנו הולכים לסרט, אנחנו רואים את הסרט, וכשהגיבורה בוכה, אנחנו בוכים יחד איתה, וכשהגיבור נסער, אנחנו נסערים יחד איתו. זאת אומרת, החושים שלנו כל הזמן מפנים את תשומת הלב שלנו החוצה, ואז אנחנו הולכים לאיבוד בתוך האובייקטים החושיים, בתוך הדברים שאנחנו חווים בחיים. ושוב, זה בכל התחומים. זה יכול להיות בעבודה שלנו, זה יכול להיות בזוגיות שלנו, זה יכול להיות בכל דבר אחר. החוויות שאנחנו עוברים הן מאוד אינטנסיביות לפעמים, והן פשוט תופסות אותנו בצורה חזקה, וברגע שזה קורה, אנחנו בעצם מאבדים את הקשר לאי המוגבלות הפנימית שנמצאת בתוכנו, לאותה אינטליגנציה אינסופית שהיא בעצם המהות האמיתית שלנו. ואז החומר, האובייקטים השונים, הם שדומיננטים בחיים שלנו. עכשיו, מה הבעיה עם זה? הבעיה היא שברגע שזה קורה, נוצרים רישומים עדינים בתודעה שלנו. זה נקרא בספרות הוודית סמסקרות. הרישומים האלה זה כמו איזושהי אינפורמציה על סרט מגנטי. אנחנו חווים דברים, הולכים לאיבוד בתוך החוויה, ואז החוויה משאירה סמסקרה, רישום חבוי בתודעה שלנו, שכאשר חוויה דומה לזאת שיצרה אותו בראשונה מופיעה בחיינו, אותם רישומים פנימיים שאנחנו בכלל לא שמים לב שהם קיימים, צצים בחזרה, עולים, וגורמים לנו לפעול מתוך התניה, ולא בצורה אותנטית, ולא בהתאם לכאן ועכשיו. אני אתן דוגמה, זה יותר ברור. בוא נאמר, אנחנו חוצים מעבר חצייה. מכונית נוסעת במהירות, עוצרת חצי מטר לפנינו בחריקת בלמים, כמעט עולה עלינו. באותו רגע אנחנו לגמרי בתוך החוויה הזאת. דפיקות לב חזקות, אנחנו כולנו מתמלאים בזיעה, כי חשבנו שאנחנו עוד רגע נעלמים. אבל שום דבר לא קרה לנו, ואחרי חצי שעה יותר או פחות שוכחים בכלל מהחוויה הזאת. אבל החוויה הזאת השאירה בנו רישום חבוי בתודעה שלנו, סמסקרה. חודש אחרי זה, חצי שנה אחרי זה, לא משנה, אנחנו יושבים בבית, מסתכלים על המחשב, החלון פתוח. מבעד לחלון הפתוח אנחנו שומעים איזושהי חריקת בלמים, שמזכירה לנו ברמה עדינה את אותה חוויה טראומטית של מכונית שכמעט דרסה אותנו. באותו רגע אנחנו מגיבים לרעש הזה, בצורה לא פרופורציונלית, לא בהתאם לכאן ועכשיו, כי אנחנו הרי יושבים בחדר, בבית, שום דבר לא מסכן אותנו, אבל הרעש הזה מזכיר לנו את אותה חוויה טראומטית שעברנו, ואנחנו באותו זמן, פתאום הלב שלנו דופק צורה יותר חזקה, אנחנו כולנו בלחץ, ואנחנו לא אותנטיים, אנחנו לא בכאן ועכשיו. ולפי הניתוח של הרישים הוודים, מצב כזה אנחנו בעצם בבערות. למה? כי האובייקטים השונים, הדברים שאנחנו חווים בחוץ, הם שמכתיבים לנו את הצורה שבה אנחנו פועלים. אנחנו לא חופשיים. ואם תחשבו על זה, כל מה שאנחנו עוברים בחיים קשור לניתוח הזה.
היינו בזוגיות, מישהו אמר לנו איזה מילה שפוגעת בנו, שכחנו מזה לגמרי. שנים אחרי זה אנחנו בזוגיות אחרת, מישהו אומר לנו מילה שמזכירה את החוויה הטראומטית הקודמת, אנחנו מגיבים בצורה בכלל לא פרופורציונלית. מישהו ששומע אותנו מבחוץ בכלל לא מבין מה אנחנו כאילו מתלקחים פתאום. וכך כל מה שאנחנו עוברים בחיים, כל עוד אנחנו במצב החיצוני הזה של כל הזמן תשומת הלב שלנו מופנית החוצה לחיים עצמם דרך החושים, כל הזמן אנחנו חווים חוויות שמעוררות בנו בחזרה חוויות קודמות, ואז אנחנו בעצם כמו איזה בובה על חוט. אנחנו חיים כל הזמן מתוך התניות. אנחנו לא חופשיים. רק רגע, התחיל פה לנגן פתאום איזה מוזיקה. וכך, מהניתוח הזה, הרישים הוודים אמרו, החיים הם בעצם סבל. ברמה הזאת, אם אתם מסתכלים ביוגה סוטרה, סוטרות היוגה של פטנג'לי, הטקסט הקלאסי של פילוסופיית היוגה, אם אתם מסתכלים בסנקיה סוטרה, שזה גם כן היבט של ספרות ודית פילוסופי שקשור גם ליוגה, נאמר שם אחת מהסוטרות אומרת, עבור החכמים החיים הם סבל. עכשיו, כאן יש איזושהי נקודה מעניינת. כי מצד אחד הם אומרים החיים הם סבל, מצד שני באופנישדות, אנחנו קוראים, האופנישד זה היבט של הספרות הוודית שמדבר על המציאות המוחלטת הזאת, הברמן. שם אנחנו קוראים שהטבע של המציאות זה סאט צ'יט אננדה, תודעת עושר עליון מוחלטת. אננדה זה עושר שהוא לא תלוי בדברים חיצוניים. הוא לא תלוי בכך שאם מישהו אומר לנו שהוא אוהב אותנו או שאנחנו נחמדים, ואז זה גורם לנו להיות מאושרים. אננדה זה עושר שלא לא קשור לזה שאנחנו אוכלים שוקולד או גלידה ומרגישים שמחה. אננדה זה עושר שהוא בא מתוכנו והוא לא תלוי בשום גורם חיצוני. והעושר הזה אמור להיות עושר עילאי, שהאינטנסיביות שלו היא הרבה הרבה יותר גדולה מעושר שאנחנו חווים בחיים, אם אנחנו מתאהבים, אם אנחנו אוכלים שוקולד, אם אנחנו כל מיני דברים כאלו שגורמים לנו בדרך כלל לשמחה בחיים. אז מצד אחד האופנישדות אומרות, זה הטבע של החיים. הטבע המהותי, האמיתי של החיים, זה עושר עליון. אבל העושר העליון הזה, אנחנו יכולים לחוות אותו, כשאנחנו מחוברים בתוכנו, לאותו מקום פנימי, של אינטליגנציה אינסופית, של אנרגיה אינסופית, שהוא בעצם העצמי הגבוה שלנו. מה שנקרא באופנישדות, האטמן שלנו. כל עוד אנחנו לא מחוברים למקום הזה, החיים הם סבל. כי אנחנו כל הזמן פועלים מתוך התניות. אם אנחנו ניקח את זה עכשיו למציאות שאנחנו חיים בה, אנחנו רואים מה קורה מסביב. אנחנו כל הזמן חווים מתחים ולחצים. אם זה מה שקורה בפוליטיקה, אם זה מה שקורה ברמה של הבריאות, של הזוגיות, מתח ולחץ הולכים וגדלים כל הזמן בחיים. והמתחים והלחצים האלה לא מאפשרים לנו לחוות את המהות האמיתית הפנימית שלנו. הם עושים הרבה צרות. ברמה הבריאותית, ברמה המנטלית. אז כיום מדברים, אנחנו יכולים לדבר על הבערות הזאת, על הוידיה הזאת, על הבערות, על כל הדברים האלה במונחים של מתח, של לחץ, שאנחנו חווים בחיים. הרישים דיברו על כך יותר במונחים של רשמים חבויים של סמסקרות, שמלווים אותנו כל הזמן וגורמים לנו להיות לא אותנטיים. לא בהתאם לכאן ועכשיו. איך אנחנו משנים את המצב הזה? כי המצב הזה של, שהחיים הם סבל, הוא מצב של רמת תודעה מסוימת, שבה כל הזמן אנחנו, תשומת הלב שלנו מופנית החוצה, על ידי החושים. ואז הספרות הוודית אומרת, בעיקר בספרות של היוגה, אנחנו צריכים להפנות את תשומת הלב שלנו פנימה. אנחנו צריכים לעבור מעבר לפעילות החושית, לעבור מעבר לפעילות המנטלית, מעבר לפעילות של האינטלקט, ולחוות בתוכנו את אותה הוויה אינסופית שנמצאת בכל נקודה בבריאה. ששוב, יש לה שמות שונים בספרות הוודית, אבל השמות כאן לא משנים. יותר משמעותי זה המהות של הדברים. וכאן נכנס כל הקטע של יוגה. אז היוגה, השיטה של היוגה, היא בעצם שמה לה למטרה לאפשר לאנשים להשתחרר מבערות. לאפשר לאנשים להשתחרר מהמעגל הזה
שהוא כל הזמן מניע אותנו וגורם לנו להיות כמו איזה עלה ברוח. מדוע דווקא עליה ברוח? כי כל השפעה מעיפה אותנו לכיוון כזה, מעיפה אותנו לכיוון אחר. מישהו נחמד אלינו, אנחנו מרגישים נחמד. אנשים אחרים פחות נחמדים עלינו, אנחנו מרגישים פחות נחמדים. המטרה של יוגה היא לצאת מהמצב הזה. עכשיו, כיום כשמדברים על יוגה, רוב האנשים שמתרגלים יוגה, אני מניח שיש ביניכם כאלו, מכירים את הטקסט הקלאסי שנקרא סוטרות היוגה של פטנג'לי. אני עוד מעט אגיע לטקסט הזה, אבל בעצם יוגה מופיעה בספרות הוודית עוד הרבה לפני פטנג'לי. כבר באופנישדות, האופנישדות הן נחשבות לשרוטי, זה גם כן היבט של הספרות הוודית, הרישים שמעו את הידע הזה מתוכם. כמו שפטנג'לי, זה נקרא, השיטה שלו נקראת דרשנה. דרשנה, מה זה אומר? הוא ראה את הדברים האלה בתוכו. זה שוב, זה לא ידע שאתה הולך לאוניברסיטה והפרופסור מספר לך סיפורים ואתה קורא בספר ואתה עובר בחינות וזה הידע, לא. הידע הזה הוא ידע פנימי שמגיע מתודעה שהיא מפותחת. אז באופנישדות כבר, בקטה אופנישדה, בשוותה השוותרה, במייטרי, יש משפטים מסוימים שמדברים כבר, מזכירים בפעם הראשונה את המילה יוגה. אבל אין הרחבה של כל העניין. וכשמזכירים שם את המילה יוגה, זה בעיקר בצד המנטלי שלה, של תרגול שמאפשר לנו לקחת את החושים שלנו פנימה, לעבור מעבר לרעשים, לעבור מעבר לסערות ולחוות את המצב הפנימי הזה, את האי מוגבלות הפנימית הזאת, שזה בעצם האני האמיתי שלנו. עכשיו, טקסט מאוד מאוד ידוע של שיטת היוגה נקרא בגבד גיטה, שהוא בהודו, אם אתם תלכו למישהו ותשאלו אותו מה הטקסט העיקרי של שיטת היוגה, אז הוא לא יגיד לכם שזה סוטרות היוגה של פטנג'לי, הוא יגיד שזה בגבד גיטה. בגבד גיטה בעצם מדברת על כל השיטות של היוגה. אני לא אכנס לזה כאן, כי זה סיפור ארוך, אבל אני רק רוצה להביא לכם כמה פסוקים מהבגבד גיטה, שלפי המורה שלי, שהוא מהרישי מהיש יוגי, זה שהביא לעולם את המדיטציה הטרנסדנטלית, הם הפסוקים החשובים של הבגבד גיטה, כי הם מביאים את התמצית של העניין. הסיפור מסגרת שם הוא מעניין, לוחם גדול, ניצב בשדה הקרב, מולו, שני צבאות ענקיים, הוא נמצא בצד של הטובים, יש את הצד שמייצגים איכויות שליליות, הוא אמור לצאת למלחמה, אבל הוא רואה במחנה היריב, קרובי משפחה שלו, אנשים שיקרים לליבו, ואז יש לו בעיה. הוא קשטריה, הוא לוחם, הוא אמור לצאת לקרב, זאת הדרמה שלו, זה הייעוד שלו בחיים, אבל במחנה של האויב הוא רואה שם אנשים שקרובים לליבו, מורים שלו, חברים שלו, ואז יש לו בעיה רצינית של ניגוד בין הרגש לבין האינטלקט. ואז אין לזה פתרון. הוא ממצב שהוא הלוחם הגדול של זמנו, הוא מתיישב על הרצפה, שומט את קשתו, ואומר, אני לא מסוגל לצאת למלחמה. ואז הרחב שלו, שמנהל אותה מרכבה, שזהו קרישנה, שהוא מייצג בעצם את הידע הטוטלי של החיים, בא ומוסר לו את כל הידע הזה של הבגבד גיטה. זאת אומרת שהידע הזה הטוטלי של יוגה ניתן לבן אדם בשדה הקרב, במצב האינטנסיבי ביותר שאדם יכול להימצא, לפני מלחמה ענקית. שם קרישנה נותן לו את כל האינפורמציה הזאת, מדוע? כי כפי שנראה עוד רגע, האינפורמציה הזאת היא חשובה גם כדי לפתור מצבי חירום כאלו, שההשפעות החיצוניות הן השפעות שליליות ביותר, של מלחמה ובלגן לא נורמלי, בשדה הקרב. אז קרישנה בהתחלה אומר לו, אוקיי, תשמע, אתה חושב שתלך להילחם ואתה תהרוג מישהו, אבל בעצם אתה לא הולך להרוג אף אחד. כי גם כשהגוף נהרג, הנפש שנמצאת בפנים היא נצחית. כלי נשק לא יכולים לפגוע בה, מים לא יכולים להרטיב אותה, ואש לא יכולה לשרוף אותה. היא נצחית. היא לא מתה כשהגוף מת. אז בהתחלה הוא נותן לו ידע אינטלקטואלי. ידע אינטלקטואלי שבעצם נמצא גם בשיטה שנקראת סנקיה. זה אחת מששת השיטות של הפילוסופיה ההודית, או ששת האופנגות, שהיוגה סוטרה היא אחת מהן. אז בהתחלה הוא נותן לו ידע אינטלקטואלי, כי זה חשוב גם להבין את הדברים מבחינה אינטלקטואלית. אבל אז מגיע פסוק 45 בבגבד גיטה, שמערישי מהיש יוגי טען שזה הפסוק הכי חשוב בבגבד גיטה. וזה הפסוק שמתאר את מצב היוגה. מה הוא אומר לו שם? הוא אומר לו, טרייגוניה וישיה ודה, ניס טרייגוניו בבה ארג'ונה. מה זה אומר? הוודות מתעסקות בשלושת הגונות.
מה זה שלושת הגונות? זה איכות שיוצרת, איכות שהורסת ואיכות שמאזנת. רג'ה, סטווה ותמאס. אז בעצם כל התופעות בבריאה קשורות לאיכויות האלו. ואז קרישנה אומר לו, ניסטרי גוניו באבה ארג'ונה, תלך מעבר לשלושת הגונות. עכשיו, מה זאת אומרת תלך מעבר לשלושת הגונות? איך אנחנו יכולים ללכת מעבר לשלושת הגונות? כי הן פועלות בכל הרמות של הטבע החיצוני ושל החיים שלנו עצמנו. תמיד יש כוח שהוא יוצר, כוח שהוא הורס, כוח שהוא מאזן. אבל בעצם כשקרישנה אומר לו, תלך מעבר לשלושת הגונות, מה שהוא אומר לו, קח את תשומת הלב שלך פנימה. תעבור מעבר לפעילות אינטלקטואלית רגילה. תעבור מעבר לחושים. תעבור מעבר למחשבה הרגילה. תחווה מצב של תודעה טהורה. תחווה את המצב של היוגה. יוגה בעצם כמצב, זה מצב של תודעה טרנסדנטלית. תודעה שהיא שונה משלושת מצבי התודעה הרגילים שאנחנו בדרך כלל חווים בחיים, שזה ערנות, חלימה ושינה. באופנישדות המצב הזה נקרא טוריה, המצב הרביעי. למה רביעי? כי הוא שונה מערנות, חלימה ושינה. בואו נחשוב במה הוא יכול להיות שונה. כשאנחנו ערים, עכשיו לדוגמה, זה, אמנם זה יום שישי בצהריים, אולי חלקכם לא לגמרי ער, אבל אם אתם ערים, אתם מודעים למה שקורה מסביב, אבל אתם לא בהכרח נמצאים במצב רגוע בתוככם. כשאתם ישנים, יש רגיעה, אבל אתם לא מודעים, אין מודעות למה שקורה. כשאתם חולמים, החדר הזה יכול להפוך לג'ירפה. אלו שלושת מצבי התודעה שאנחנו בדרך כלל מרגישים בחיים. המצב שהאופנישדות מדברות עליו כתוריה, המצב הרביעי, הוא שונה. במה הוא שונה? מצד אחד אנחנו מרגישים שקט אינסופי. אנחנו עוברים מעבר לכל הרעשים, כל המחשבות, כל הפעילות האינטנסיבית הזאת שאנחנו מכירים ברמה המנטלית, וחווים מצב שקט לגמרי. אולם בניגוד לשינה, שהיא גם שקטה, אנחנו ערים לגמרי בתוכנו. ולכן זה מצב שונה. המדענים שחקרו את המדיטציה הטרנסדנטלית, קראו למצב הזה restful alertness, ערנות נינוחה. ויש לזה מאפיינים פיזיולוגיים, מדדו את זה במעבדה. צריכת החמצן יורדת באותו רגע, לרמה מאוד שקטה, מה שמצביע על מנוחה עמוקה. הריכוז של החומצה הלקטית בדם יורד, שזה גם מצביע על מנוחה עמוקה. גלי הפעילות החשמלית במוח, כפי שהיא נמדדת ב-EEG, מראה על סדר גבוה בפעילות המוחית. זה כשאנשים תרגלו מדיטציה טרנסצנדנטלית. שוב, כשאני מדבר על מדיטציה, אני מדבר על השיטה הזאת, אני מורה למדיטציה טרנסצנדנטלית מ-1979. אז בשיטה הזאת אנחנו בעצם חווים את המצב הרביעי הזה של תודעה, שזהו בעצם המצב של יוגה. איך אנחנו יודעים שזהו המצב של יוגה? בוא ניגש ליוגה סוטרה. ה-196 פסוקים האלו שהתפרסמו בכל העולם, כטקסט הקלאסי, בייחוד במערב, של שיטת היוגה. אז בוא נסתכל על הסוטרות הראשונות של פטנג'לי. בסוטרה הראשונה פטנג'לי אומר, אתה יוגה נושה אסנם. כעת מתחיל לימוד היוגה. אנשים שומעים את הסוד, המשפטים האלה מאוד קצרים. אנשים שומעים את המשפט הזה, לא, מה ביג דיל? מה זאת אומרת, כעת מתחיל לימוד היוגה, ביג דיל. למה הוא מתכוון? אז צריך לגשת לפירושים. אז יש פירוש מאוד ידוע שנכתב קלאסי ליוגה סוטרה של ויאסה. ויאסה היה רישי גדול, שהוא בעצם זה שסידר את הכתבים הוודים לצורה שהיא כיום נתונה לנו. הוא בעצם הביא למשל את הידע של בגבד גיטה, של פורנות. הוא היה מערישי גדול. אז מה, הוא כתב ביאור ליוגה סוטרה. ומה הוא אומר שם בביאור לפסוק הראשון? הוא אומר, לא משנה באיזה מצב אדם נמצא. אם האיכות של רג'אס או של תמאס או של סטווה היא דומיננטית בחיים שלו. במילים שאנחנו מבינים, אם הוא מלא בפעילות אינטנסיבית, בכעסים, בעניינים כאלה, שזה רג'אס, אם הוא במצב של כבדות, שזה האיכות של תמאס, או שהוא נמצא במצב של תואר פנימי, שזה סטווה. אז ויאסה אומר, לא משנה באיזה מצב אדם נמצא. הוא צריך להיות מסוגל לחוות את המצב של היוגה כבר מהרגע הראשון שהוא מתחיל בתרגול. ויוגה שווה, הוא אומר, סמאדי. המצב של יוגה הוא המצב של סמאדי.
מה זה אומר סמאדי? סמאדי זה בעצם המצב הזה של תודעה טרנסדנטלית, שאנחנו עוברים מעבר לכל הפעילות האינטנסיבית הזאת, וחווים את המקום השקט הזה בתוכנו. אתם יודעים, זה כמו שאם אנחנו מסתכלים על ים שהוא סוער, הוא מלא בגלים ענקיים. אבל אם אנחנו בעצם יכולים לצלול פנימה, אנחנו רואים שגם כשעל פני השטח יש סערות וגלים גבוהים, בקרקעית של הים הוא שקט לגמרי. אז כך הניתוח של פטנג'לי. הוא אומר, וזה בסוטרה השנייה, יוגה צ'יטה וריטי נירודה. יוגה היא מצב שבה התנודות של ההכרה שלנו נבלמות לחלוטין. מה זה התנודות האלה של ההכרה שלנו? זה כמו הגלים על פני האוקיינוס. ואנחנו מכירים את זה, בואו ניקח את זה לחיים המעשיים שלנו. אנחנו צריכים להגיע לעבודה בזמן, אנחנו צריכים לדאוג למשפחה שלנו, לבריאות שלנו, לפרנסה שלנו, אנחנו צריכים את זה, צריכים, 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 צריכים. אלו התנודות, אנחנו מרגישים את הפעילות האינטנסיבית הזאת ברמה המנטלית. אלו הם הווריטים, התנודות המנטליות האלו, שכל הזמן ממלאים אותנו לגמרי. כשאנחנו נמצאים במצב הזה של תנודות מנטליות, אז אנחנו במצב הזה של בערות שדיברנו עליו קודם. כי כל הזמן תשומת הלב שלנו מופנית החוצה. אנחנו לא חווים בעצם את המהות הפנימית שלנו, שזהו מצב היוגה. אז פטנג'לי אומר בסוטרה השנייה, בהתחלה הוא אומר, צריך לחוות את היוגה כבר מהרגע הראשון שמתחילים בתרגול. זה לא עניין של שנים על שנים על שנים, המצב הזה של סמאדי, המצב הזה הרביעי הזה, שדיברנו עליו, שבו חווים את השקט הזה בתוכנו, את האי מוגבלות הזאת בתוכנו. ואז פטנג'לי אומר, יוגה צ'יטה וריטי נירודה, יוגה היא מצב שבו התנודות האלו, הווריטים, התנודות האלה של ההכרה, נבלמות לחלוטין. וכאן דוגמה קלאסית לאינטרפטציות שונות שהיו במהלך ההיסטוריה של הסוטרות האלה, שלדעתי, מהמקום שאני בא, ממה שאני למדתי, הן מפספסות לגמרי את העניין. כי מה אמרו רוב הפרשנים, יוגה צ'יטה וריטי נירודה, כדי לחוות את המצב השקט הזה, כדי לעבור מעבר לכל התנודות המנטליות האלו, שכשאנחנו בתוכם זה סערות רציניות, אנחנו צריכים לבלום את הפעילות המנטלית. איך בולמים את הפעילות המנטלית, אמרו אותם מורים? אנחנו צריכים להתרכז, לדוגמה, זה יכול להיות להתרכז בנשימה, או להתרכז באיזה צ'קרה, או להתרכז באיזה נקודה חיצונית, והריכוז הזה ייצב את ההכרה שלנו, אבל בעצם, כאן היה בלבול בהבנה של הסוטרה הזאת, בין דרך שמובילה למצב הזה, כפי שאותם מורים חשבו שהם מבינים את הפסוק, שבעצם כדי להגיע ליוגה, כדי להגיע לחוויה הפנימית הזאת של המצב הרביעי, של המצב השקט הזה שבתוכנו, אנחנו צריכים לבלום את התנודות המנטליות שלנו, לבין זה שהפסוק הזה מתאר בעצם כבר את החוויה הזאת. אתם מבינים את ההבדל? בין תיאור של מצב שמוביל לאיזושהי חוויה, ותיאור של החוויה עצמה. החוויה עצמה היא חוויה שכשאנחנו חווים את המצב הזה של יוגה, את המצב הטרנסדנטלי הזה, את המצב הזה של תודעה טהורה, את המצב הזה שזה בעצם העצמי הגבוה שלנו, זהו המצב הרביעי, שהוא שונה מערנות, חלימה ושינה. אז כשאנחנו חווים את המצב הזה, באופן טבעי, בלי שנצטרך לעשות דבר ביחס לכך, התנודות המנטליות, הווריטים האלו, נרגעות, נבלמות לחלוטין. זה לא שאנחנו צריכים לנסות לבלום אותם, כי אם ננסה לבלום אותם, שום דבר לא יצא, חוץ מזה שאנחנו מתאמצים. אם אני יושב במדיטציה ומנסה להתרכז באובייקט מסוים, לא משנה איזה, תשומת הלב שלי נשארת על פני השטח, נשארת על הגלים למעלה. כי אני מתעסק בניסיון, אני מפעיל יותר את התודעה שלי, את המוח שלי, כדי להתרכז. ברגע שאני מפעיל, אני יוצר פעילות יותר גבוהה, והפעילות הזאת בעצם, היא לא מאפשרת לי ללכת מעבר. החוויה של מצב הסמאדי או היוגה, מחייבת לעבור מעבר לשלושת הגונות, מעבר לכל הכוחות האלה שפועלים בתוכנו ובטבע. אם אני מנסה להתמקד, אני מתאמץ יותר, אני לא יוכל לעבור מעבר. לכן השיטה שאני מדבר עליה, ושאני מלמד אותה כבר מ-1979, מדיטציה טרנסדנטלית, בשיטה הזאת, אין בכלל את האלמנט של ריכוז. אנחנו לא מתרכזים בשום דבר.
להפך, אם נתרכז, נקבל כאב ראש. אז זאת גישה שונה לגמרי להבנה גם של סוטות היוגה וגם של התהליכים של מדיטציה. המורה שלי, מהרישי מהיש יוגי, אמר שהוא לא יודע מאיפה זה בא, אבל לדעתו כל המורים שדיברו על כך שצריך להתרכז במדיטציה וצריך להתאמץ, פשוט לא ידעו על מה הם מדברים. כי התרגול כאן חייב להיות לגמרי חסר מאמץ, ויש משפט כזה בבגבת גיטה שאומר, היוגה הזאת קלה לתרגול. מאמץ אינו נדרש כדי לחוות את מצב היוגה. אוקיי? אז בעצם, עכשיו, פטנג'לי הוא לא מלמד אותנו, וגם לא קרישנה, הם לא מלמדים אותנו ממש איך לתרגל מדיטציה. אתם לא תמצאו אף טקסט בספרות הוודית הקלאסית שאומר לכם בדיוק תעשו ככה, תעשו ככה, תעשו ככה. זה לא עובד ככה. באף מסורת. גם בברית החדשה שיש, ישו מדבר על דברים שגם כן מדברים על, על מדיטציה ועל דברים כאלו, על חוויה פנימית, הוא לא מסביר איך לעשות את זה. אותו דבר במסורת הדאואיסטית או במסורות עתיקות אחרות. מדוע? כי המסורת הייתה תמיד שאת הידע הזה אנחנו לא לומדים דרך ספר, אנחנו לא לומדים דרך פייסבוק או יוטיוב או משהו כזה, אנחנו לומדים את זה בשיעור אישי ממורה לתלמיד. מדוע? אני מלמד נגיד מדיטציה טרנסצנדנטלית. השיעור הראשון שמלמדים את הטכניקה הזאת הוא תמיד אחד על אחד. על מה מבוססת השיטה הזאת? על כך שכל בן אדם מקבל מנטרה, מקבל צליל מסוים, אין לצליל הזה משמעות, אבל הצליל הזה לוקח את תשומת הלב שלנו פנימה. הוא כמו איזה זווית צלילה שמאפשרת לנו לעבור מעבר לפעילות מנטלית אינטנסיבית למקום יותר שקט ויותר שקט ויותר שקט. לכן זה נקרא טרנסצנדנטלית. המילה טרנסצנדנטלית לא קשורה כאן לטרנס, אין פה ריקודי טרנס, וזה גם לא משהו דנטלי. טרנסצנדנטלי, פירוש המילה זה מעבר. מדיטציה, פירוש המילה מחשבה. זאת אומרת, זו שיטה שמאפשרת לנו לעבור מעבר למחשבות, מעבר לבריטי, לתנודות המנטליות האלו. אז אנחנו לומדים מנטרה שנבחרת לכל בן אדם באופן אישי, אחרי שהוא עבר רעיון אישי, ואנחנו לומדים טכניקה איך לחוות את הצליל הזה ברמות יותר שקטות ויותר שקטות ויותר שקטות, ואיך לעבור מעבר לצליל הזה ולחוות את אותו מצב של סמאדי, את אותו מצב של יוגה. עכשיו, מדוע אי אפשר ללמוד את זה דרך ספר או דרך אינטרנט? מכיוון שבתהליך של ההוראה האישית אני מלמד נגיד מישהו, אני מלמד אותו שלב מסוים, ואז אני אומר לו, אני שואל אותו, מה הרגשת? אז מה שרינה תרגיש, זה לא בהכרח מה שדינה תרגיש, ובהתאם לכך אני ממשיך ללמד, אתם מבינים? זאת אומרת, זה חייב להיות משהו, קשר בין מורה לתלמיד, בפגישה פרונטלית. זה לא שאני, כמו שיש שיטות של מדיטציה, מורה נכנס לאולם, יושבים שם 200 איש, אומר לכולם, עכשיו אני אשים איזה מוזיקה נעימה, תשימו תשומת לב נשימה, תעשו ככה, תעשו ככה, כולם ביחד. זה לא עובד ככה. התרגול כאן חייב להיות ניתן ממורה לתלמיד. לפני שמישהו לומד, המורה מבצע גם טקס מסוים, זה נקרא פוג'ה. מה הוא עושה בטקס הזה? הוא שר משהו בסנסקריט, שאני מלמד, אני שר משהו בסנסקריט, אני מזכיר שם את השמות של המורים מהמסורת הוודית הזאת, שמהם הידע הזה של המדיטציה עבר ממורה לתלמיד. כדי להזכיר לי מכאן זה בא, זה לא משהו שאני ממציא. אתם מבינים? אז יש הבדל בין המדיטציות השונות, בין השיטות השונות. אבל עכשיו, מה המטרה של התרגול הזה? המטרה של התרגול הזה, אנחנו יכולים לקחת את זה לכל מיני רמות. אם אנחנו לוקחים את זה ברמה של יוגה, ברמה הפילוסופית של הכתבים הוודים, של פטנג'לי, של האופנישדות, של הבגבד גיטה, בעצם התרגול של מדיטציה אמור להביא אותנו קודם כל להתנסות במצב היוגה, להתנסות במצב שאנחנו עוברים מעבר לרעשים, מעבר לכל הבלגן הזה וחווים את השקט הזה בתוכנו, עם מוגבלות פנימית. אבל זו לא המטרה הסופית של היוגה. המטרה של השיטה של היוגה, ושוב, זה גם בגיטה, גם אצל פטנג'לי, זה לבסס את ההתנסות הזאת בצורה קבועה. פטנג'לי, כל המטרה שלו שם, בסוטרות היוגה, זה להביא אותנו למצב של קייבליה. הוא מקדיש לכך את הפרק הרביעי של הסוטרות. מה זה מצב של קייבליה? מצב של קייבליה זה מצב שבו באופן טבעי קיימת הפרדה בין ההתנסות הזאת, אנחנו מבוססים לחלוטין בחוויה הזאת של יוגה, של סמאדי בתוכנו, 24/7. לא משנה מה אנחנו עושים, גם כשאנחנו בעיניים פקוחות ופועלים בחיים, אנחנו חווים את האי מוגבלות הפנימית הזאת, את המצב הרביעי הזה.
ואז פטנג'לי אומר, זה קייבליה. מה זה קייבליה? יש שם הפרדה. איזה הפרדה? הפרדה בין ההתנסות בעצמי הגבוה שלנו, באי מוגבלות הפנימית הזו, זה נקרא פורושה בסוטות של היוגה, לבין כל התחום המשתנה של החיים שנקרא פרקריטי. אוקיי? אז זו המטרה של פטנג'לי, לבסס את ההתנסות הזאת ביוגה בצורה קבועה. אוקיי? אז זה לא רק לחוות מדיטציה, איזשהו שקט במדיטציה, זה להביא אותנו בעצם למצב של מוקשה, של שחרור מבערות. כי כשאנחנו מבוססים במצב הזה, אז אנחנו כבר לא בסיטואציה הראשונית שהסברתי בהתחלה, שכשאנחנו חווים כל מיני דברים, אנחנו הולכים לאיבוד בתוך החוויה, והדברים יוצרים בנו רשמים חבויים או סמסקרות. במצב הזה, כשאנחנו מבוססים בקביעות, ביוגה, בסמאדי, אז גם כאשר אנחנו פועלים, אנחנו עדיין מחוברים לעצמי הפנימי שלנו, לשקט הפנימי הזה. ואז אנחנו רואים את הדברים שקורים בחוץ. אם ניקח את האנלוגיה שדיברנו על סרט, אנחנו נמצאים בסרט, אנחנו רואים את הדמויות שעל המסך, אבל אנחנו גם רואים שהן מוקרנות על מסך, אנחנו מודעים גם למסך, אנחנו מודעים לתודעה התאורה שנמצאת בתוכנו, ואז אנחנו לא הולכים לאיבוד בתוך החוויה. אז אנחנו נשארים חופשיים, וזה מצב של שחרור. השתחררנו מבערות, השתחררנו ממצב שכל דבר שאנחנו חווים משאיר בנו חריטות פנימיות, וגורם לנו ללכת לאיבוד בתוך החיים כמו איזה עלה ברוח, שכל רוח מעיפה אותו לכל מיני כיוונים אחרים. עכשיו, זו בעצם גם המטרה בגבד גיטה, בהיבטים אחרים של הספרות הוודית, ויש בוודות תיאורים של מצבי תודעה עוד יותר גבוהים. אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה המצב שפטנג'לי מדבר עליו ביוגה. המצב הזה של הפרדה. המצב שהאופנישדות מדברות עליו הוא יוצר מצב יותר משוכלל, של תודעת אחדות, ברמי צ'טנה, ששם אתה לא נפרד, אתה, השקט שלך לא נפרד מכל העולם, מכל הפעילות הזאת של הגונות בעולם. גם כשאתה מתבונן בעץ או בפרפר או בזברה, אתה חווה שם, במה שאתה רואה, את אותה אי מוגבלות פנימית, את אותו מצב של יוגה שאתה חווה בתוכך. זה בעצם המצב היותר גבוה של הערה, שמתואר באופנישדות, שמתואר בברמה סוטרה, שמתואר בהיבטים אחרים של הספרות הוודית. אז בספרות הוודית יש תיאורים של מצבי תודעה גבוהים. אני לא אכנס לזה עכשיו כי זה נושא בפני עצמו, אולי בהזדמנות אחרת אם תרצו. אבל בגדול, שוב, המטרה של יוגה לבסס את החוויה הזו בצורה קבועה. ואם אנחנו מבינים את זה, אז אנחנו מבינים שגם השיטות השונות של היוגה, הדרך שאנחנו נתייחס אליהם ונבין אותם, הדרך תהיה שונה לגמרי. אתם יודעים שיש כל מיני שיטות של יוגה, אלו מכם שקראו קצת, אז יודעים, יש קרמה יוגה, נכון? בקטי יוגה, אתה יוגה, דניאנה יוגה. ועוד. אז בואו ניקח דוגמה אחת כדי שתבינו איך העניין הזה עובד. קרמה יוגה. הפירוש של המילה קרמה זה פעולה. אם תקראו ספרים על קרמה יוגה, רוב המורים מה הם יגידו? על ידי פעילות נכונה, אנחנו בעצם נתקדם בנתיב היוגה. מה זה פעילות נכונה? אז זה יכול להיות עזרה לנזקקים, זה יכול להיות שירות למורה, כשאתה נמצא באשרם, אתה מנקה את האשרם, זה יכול להיות שאתה מתנדב לכל מיני פעילויות, פעילות שהיא הרמונית, פעילות שהיא בהתאם לטבע, היא בעצם מסייעת לנו לבסס את המצב של יוגה. ואז יש כל מיני פילוסופיות שאומרות, תפעל, תעשה את הפעילות, אבל תנסה להישאר בתוכך, כשאתה פועל, תנסה להישאר מחובר לחוויה הפנימית הזאת של שקט או של אי מוגבלות, של כל הדברים האלו. המורה שלי מהרישי מהיש יוגי אומר, לא, זאת לא הדרך להבין את זה. למה? כי יש במילה קרמה יוגה, המילה יוגה נמצאת שם. ומה זה יוגה אמרנו? יוגה זה בעצם המצב האחדותי הזה של תודעה. זה בעצם המצב הזה של סמאדי. זה בעצם מצב שאנחנו חווים בהתחלה רק במדיטציה, כשאנחנו עוצמים עיניים, עוברים מעבר לרעשים, מה שפטנג'לי קורא וריטי, תנודות מנטליות, חווים את השקט הזה בתוכנו. כשהיוגה מתבססת, אנחנו חווים את המצב הזה, גם כשאנחנו נמצאים בתוך האקשן, בתוך הפעילות הכי אינטנסיבית של החיים, וזה בעצם הקרמה יוגה. זאת אומרת, לפי ההבנה הזאת, קרמה יוגה זה מצב שבאופן טבעי, עקב חוויה חוזרת ונשנית, במצב הטרנסדנטלי הזה, במצב הזה של טוריה, במצב הזה של סמאדי, במצב הזה של אי מוגבלות של תודעה, אנחנו גם כאשר אנחנו פועלים, אנחנו חווים את המצב של היוגה. ואז אנחנו בחופש,
ואז אנחנו משוחררים, כי הפעולה לא יוצרת בנו את הרשמים הפנימיים האלה, לא יוצרת את החריטות האלה בתוך התודעה שלנו שדיברנו עליהם בהתחלה. הפעולה לא מעייפת אותנו, כי אנחנו מחוברים כל הזמן למקום הפנימי השקט הזה שהוא מלא גם באנרגיה, וזו בעצם המשמעות האמיתית של קרמה יוגה. ניקח היבט אחר של יוגה, שהוא מאוד פופולרי במערב. במערב שאנחנו מדברים על יוגה, אז מה הקונוטציה הראשונה שיש לנו? אנשים מסתובבים עם מזרונים, נכון? עם בגדי יוגה, חוזרים משיעור בבית ספר כזה או בית ספר אחר ליוגה. את היוגה, ההבנה הבסיסית שמדובר שזה יוגה, שזה אסנות. אסנות, פרניאמה, הדברים כאלו. אבל גם כאן צריך לזכור, בואו ניקח את היוגה סוטרה, 196 סוטרות, שזה הטקסט הקלאסי, התנ"ך של מתרגלי היוגה. מתוך ה-196 סוטרות האלו, רק בארבע סוטרות, פטנג'לי מדבר על אסנות. אם נסתכל באופנישדות העיקריות, הקלאסיות, אין בכלל אזכור של אסנות. נסתכל בבגבד גיטה, אין בכלל אזכור של אסנות. עכשיו, מה אני אומר בזה? זה לא שאני אומר חס וחלילה, שעת היוגה ותרגול של אסנות ופרניאמה זה דבר זניח. לא, זה מאוד חשוב. למה זה מאוד חשוב? זה מייצב את הגוף, זה מחזק את המערכת שלנו, זה מגמיש את המערכת. אני לגמרי בעד, אני מתרגל בעצמי יוגה הרבה שנים, זה נהדר. אבל אני אומר דבר אחר. כדי להגיע לחוויה של יוגה, כדי להגיע לחוויה של סמאדי, זה לא מספיק. אולי אם אתה איזה את היוגי שיושב שם בהימלאיה ואוכל רק אגוזים, ועושה כל היום תהליכי תיאור של הגוף קשים ורציניים שמישהו שחי כאן בעולם הזה לא יכול לעשות אותם, אולי הוא מצליח דרך הצד הפיזי הזה, דרך הפעלת כוח, כי הפירוש של המילה אתה זה פורס, זה כוח, אולי אחרי הרבה שנים הוא מצליח לחוות את המצב הזה של סמאדי, אבל אנשים הרגילים, ההתנסות במצב הזה של השקט הפנימי הזה, האם מוגבלות הפנימית הזאת שאנחנו עוברים מעבר לכל הרעשים, הרבה יותר קל לחוות אותה, דרך תרגול מנטלי של מדיטציה, ולכן פטנג'לי, רוב היוגה סוטרה, חוץ מארבע סוטרות האלה שהוא מדבר על אסנות, הוא מקדיש לצדדים המנטליים של תרגול היוגה. וכשהוא מדבר על האשטנגה יוגה, שוב, אין זמן להיכנס לזה, כי הזמן קצר, אתם כבר, אני מאמיס עליכם יותר מדי אינפורמציה, אבל כשהוא מדבר על שלושת ההיבטים האחרונים של היוגה, דרנה, דיאן וסמאדי, הוא אומר שהם נחשבים לתרגול יותר גבוה מהאיברים הראשונים, שזה ימה, ניימה, אסנה, פרניאמה, פרטיהרה, שזה חוקי התנהגות שונים, מה כן לעשות, מה לא לעשות, שזה הפניית החושים פנימה, שזה אסנות, שזה פרניאמה. האיברים האחרונים, שזה סמאדי, שזה דרנה, דיאן וסמאדי, הם יותר גבוהים. ואם אתם קוראים את הסוטרות, בצורה אובייקטיבית, אתם תראו, הוא מדבר שם על שמות, על סוגים שונים של סמאדי. סמאדי עם פעילות מנטלית, סמאדי בלי פעילות מנטלית, כל מיני חוויות שברור כשמש שאלו חוויות שקשורות לתרגולים מנטליים של מדיטציה. מדוע אני מדגיש את זה? כי אני אומר, אני פונה לכל אלה מכם שעושים יוגה, זה נהדר שאתם מקדישים לזה זמן, זה דבר מקסים, אבל כדי לחוות את מצב היוגה, אין מה לעשות, צריך לתרגל מדיטציה, כדי להפנות את החושים פנימה. ואז השילוב של מדיטציה ברמה המנטלית ותרגול פיזי, זה שילוב מנצח. אוקיי? אז גם את היוגה, המטרה שלה בעצם להביא את מצב היוגה על ידי הגמשת הגוף. אבל שוב, כדי להגיע לכזאת רמה של גמישות בגוף, שמאפשרת לנו לחוות את המצב של סמאדי רק דרך טיפול בגוף, דרך האסנות והפרניאמה, זה דורש להיות את היוגי איפשהו בהימלאיה. לאדם הממוצע הרגיל שחי חיים מעשיים כאן בחיים, ויש לו אחריות והוא לא נזיר, זה לא מספיק. אם ניקח בקטי יוגה, מה, איך אנשים מבינים בקטי יוגה? בוא נשיר שירים, שירי דבקות, נתפלל לאלוהים, כל מיני דברים כאלו, וזה יביא אותנו לדבקות באלוהים. אז גם כאן ההבנה של המורה שלי שונה. בקטי יוגה זה אומר, אנחנו צריכים לפתח את התודעה שלנו למצב כזה, שדרך החושים שלנו יהיו יותר ויותר עדינים, יותר ויותר עדינים, ואז אנחנו נראה באופן טבעי את הפאר האלוהי, איך הוא מתבטא בבריאה. זה לא יהיה ברמה של mood making, של מצב רוח שאנחנו שרים שירים בנג'נים וכל מיני סיפורים כאלה. אנחנו פשוט, התודעה שלנו תהיה יותר ויותר צלולה, יותר ויותר צלולה, ואז הלב נפתח באהבה לאלוהים. וזה שוב מצבי תודעה יותר גבוהים, אני לא אכנס לזה עכשיו. אבל היות ואמרתי לכם, כשתיארתי, אני
שוב, זה תחום אדיר של ידע, לכן אני רק נגעתי בנקודות ספורות. אני רוצה כמה דברים לומר. קודם כל, בוא נעשה, אני אראה עוד מעט איזה תרגול של פרניאמה, נעשה כמה דקות מדיטציה, אבל אני שוב מזמין את כולכם, מי שמתעניין יותר בנושא הזה של מדיטציה ויוגה, אני מזמין אתכם לשמוע שיחה שלמה רק על המדיטציה הטרנסדנטלית, הרצאה שאני נותן. אני אשלח את זה במייל לכל אלה שנרשמו לשיחת זום הזאת, תשמעו שם יותר פרטים על השיטה הזאת, איך זה עובד, במה זה שונה מדברים אחרים, מחקרים מדעיים שנערכו על השיטה, ומי שמעוניין, תשמעו, זה מעניין, בסדר? אז עכשיו בואו נעבור למשהו מעשי. בואו נלמד קודם תרגול מאוד פשוט של פרניאמה, שהוא מרחיב את הזרימה של הפרנה בגוף, של נשמת החיים בגוף, של הנשימה. התרגיל הוא מאוד פשוט, אנחנו משתמשים באגודל, סותמים את הנחיר הימני, מוציאים אוויר מהנחיר השמאלי, בנשימה טבעית ופשוטה. אתם יכולים עם היד להשעין כאן את היד על המרפק, שוב, סותמים את הנחיר הימני, אתם רואים אותי הפוך, ומוציאים אוויר מהנחיר השמאלי, החוצה ופנימה. עם שתי האצבעות האלה סותמים את הנחיר השמאלי, מוציאים אוויר מהימני, ופנימה. החוצה, פנימה, החוצה, פנימה. עכשיו אנחנו עושים את זה בקצב רגיל, בעיניים עצומות. כשנסיים את זה, נעשה את זה כמה דקות, כשנסיים את זה נשאר בעיניים עצומות. אלו מכם שמתרגלים איזושהי שיטה של מדיטציה או מדיטציה טרנסצנדנטלית או מה שלא יהיה, ימשיכו כמה דקות עם המדיטציה. אחרים פשוט תישארו בעיניים עצומות ותנסו פשוט להרגיש את השקט הזה. את המצב השקט הזה, שזה בעצם העצמי הפנימי שלנו. בקלות, בלי לנסות להתרכז בשום דבר, בלי לנסות שום דבר. אז נעשה כמה דקות מתרגיל הנשימה הזה, ואחרי זה נמשיך ישר בעיניים עצומות כמה דקות של מדיטציה. אני אגיד לכם מתי להתחיל את המדיטציה. אז קודם כל בואו נתחיל עם תרגיל הנשימה, עוד פעם, החוצה, תסו, פנימה. וכבר בעיניים עצומות, בואו נעשה את זה כולם ביחד. אנחנו עושים את זה בקצב טבעי, לא בנשימה מאומצת. אם מישהו יושב לידכם, הוא לא צריך לשמוע את הנשימה הנכנסת ויוצאת. פשוט בנשימה הכי טבעית שיכולה להיות. וזה משהו שתמיד אפשר לעשות, שאנחנו רוצים להרגיע את המערכת, או לפני מדיטציה. כעת נשאר בעיניים עצומות
פשוט נרגיש את השקט. מי שמתרגל מדיטציה יתרגל כמה דקות מדיטציה, כל השאר פשוט להיות בעיניים עצומות, להרגיש את השקט הזה. כעת לאט, לפקוח עיניים.
יש בסוטרות היוגה סוטרה שאומרת שבסביבה של יוגה השפעות שליליות נמוגות, מתפוגגות. והכוונה היא שכשאנחנו חווים את השדה הזה, שהוא שדה של שקט אינסופי, של אנרגיה אינסופית, של אינטליגנציה אינסופית, זה משפיע גם על הסביבה שלנו. ואני לא צריך להרחיב על כך את הדיבור, שאנחנו חיים בתקופה כל כך אינטנסיבית, עם כל כך הרבה מתח ולחץ, שהתקופה שאנחנו נמצאים בה היא צועקת בכך שיותר ויותר אנשים יתחברו למקום הזה של יוגה, לאי מוגבלות הפנימית הזאת, ועל ידי כך אנחנו ניצור יותר הרמוניה בחברה, יותר מדברים אחרים. כי אם אנחנו רואים שהעץ הולך לנבול, והוא מצב לא טוב, אז הדרך החכמה היא להשקות את השורש. והשורש של העץ, השורש של העץ של החיים, זה בעצם התודעה הטהורה הזאת, זה בעצם המצב הזה של יוגה, שדרך מדיטציה אנחנו יכולים לחוות אותו. אז אנחנו עושים משהו במדיטציה עבור עצמנו, קודם כל לפתח את התודעה שלנו, אבל בצורה אוטומטית אנחנו גם תורמים לחברה שאנחנו נמצאים בה. אז זמננו תם, אני מצטער שאני לא השארתי מקום לשאלות, כי הנושא הזה הוא כל כך רחב, אז פשוט לא היה זמן. אני אשמח, אם יש לאנשים שאלות, אתם מוזמנים לשלוח לי דרך הפייסבוק, וואטסאפ, מה שאתם רוצים שאלות, ואנחנו אולי נעשה פגישה נוספת. אני אשלח מחר לכל מי שנרשם לפגישה הזאת בזום, שני סרטונים, גם את ההקלטה של הסרטון הזה, של הזום, וגם הקלטה של הרצאת מבוא על מדיטציה טרנסצנדנטלית, מי שרוצה לשמוע. ואלו מכם שירצו להתחיל ללמוד, תיצרו איתי קשר ואני אתן לכם את הפרטים המעשיים. אז אני שמחתי לדבר איתכם, מקווה שהיה מעניין, ונתראה שוב. אז אם אתם רוצים, תשלחו לי, אנחנו נעשה עוד פגישות שבהן אפשר לעשות זה יותר דיאלוג ושאלות ותשובות ושיחה ודברים שונים. אז עכשיו כל אלו מכם שמתרגלים מדיטציה טרנסצנדנטלית, אתם מוזמנים לעבור לזום השני, אני אפתח אותו, ששם אנחנו עושים את המדיטציה היומית שלנו. כל השאר אני שמחתי לדבר איתכם, ושיהיו רק דברים טובים, ולהתראות בינתיים. ביי ביי. תודה רבה. ביי ביי. אפשר בבקשה קישור למדיטציה הקבוצתית? זה הקישור הרגיל שבו אנחנו כל יום נכנסים. אוקיי, אז אני חושבת שיש לי אותו בוואטסאפ. אוקיי. תודה, להתראות. להתראות, ביי ביי. תודה רבה.